שמעת את זה? מה? את השקט? את הגלים? את קולטת איפה אנחנו גרים? בבוקר רע של אוטובוסים והפגנות, בלילה רע של שיקורים. פתאום שקט. אחרי שנרדמת ראיתי תוכנית על המקום הכי שקט בעולם. מה? זה על איזה חדר בקולורדו, סוטם, לא זוכרת. בקיצור, מרוב ששקט שם, אתה מתחיל לשמוע את הלב שלך בועל. את הגיבה שלך מהגלת. את הסריבה. המקסימום שמישהו הצליח להיות שם זה איזה 45 דקות. על שקט. על שקט דבר איתי עד איזה 40-50 שנה. איפה את רואה אותנו עוד 40-50 שנה? אני רואה אותך עוד 40-50 שניות בבית! אני רואה אותך עוד 40-50 שנה. אני רואה אותך עוד 40-50 שניות בבית. איזה פאט רואה אותנו עוד 40-50 שנה? אני רואה אותך עוד 40-50 שניות בבית.